רגע, אז איך קוראים לך? איילה. איילה מה? בריליאנט. זו תנועה של אנשים. הולכים ומדברים על המצוקות, מדברים על מה שכואב, מדברים על מה שחשוב. כל אחד מהמקום האישי שלו. יש לי למה אישי מאוד ברור. אני רוצה מקום יותר טוב בשבילי, בשביל הבן שלי, בשביל האנשים שאני אוהבת. אני רוצה תקווה. הוא פשוט לא עושה את העבודה. הוא פשוט מנותק מכל מה שקורה פה. הוא רק משתמש בטיפוח תחושת הקורבן ותודעת הרדיפה. פרסונה לא נגעת בבית הלבן כבר. מה יותר נורא מזה? ועדת הבחירות הולכת לשדר את הנאום שלו באיחור כדי לבדוק מה מהמילים תעמולת בחירות. איך אפשר לבדוק מה במילים תעמולת בחירות שכל הנאום הזה הוא תעמולת בחירות? אני הרבה יותר מפחדת מעוד כהונה של ביבי מאשר מהפצצה האיראנית. זה מה שיש, זה ביבי. אין יותר טוב מזה. למה ניסית? מספיק, נתנו לו את הצ'אנס. הרבה יותר קל להיגרר לייאוש והרבה יותר קל להאמין לתסריטים מפחידים ושליליים מאשר לאפשרות שיכול להיות פה הרבה יותר טוב. יש ייאוש כל כך עמוק במשך כל כך הרבה זמן, בתחושה שאי אפשר לשנות פה כלום, ואנחנו באים ואומרים שאפשר. להצטרף, לדבר עם אנשים, לתלות שלט, לעשות לייק בפייסבוק. כשאני אסתכל לבן שלי בעיניים עוד כמה חודשים, אתה יודע מה, אני לפחות רוצה להגיד לו שאני ניסיתי לעשות את המקום הזה למקום יותר טוב.